לא רק שניצלתי, לא רק שאני חי. הנה, תראו איזה משפחה שיש לי. לא באתי לבד. בכל פעם שנולד ילד, אמא שלי אמרה נולד עוד חייל. ולא כל אחד מבין את זה באותו הקשר שאליו היא התכוונה, משום שזה נשמע קצת, אמירה כזאת נשמעת חזקה. אבל לי זה היה מאוד ברור, משום שמבחינתה וגם מבחינתנו, אנחנו והילדים שנולדים, אנחנו התקומה. משום שתקומה לא נוצרת באופן קולקטיבי, אלא תקומה היא התקומה של כל הפרטים שיחד יוצרים את התקומה הכללית הגדולה האמיתית של כולנו. אני חושבת שזאת הייתה גם דרך באיזשהו מקום להודות סוף סוף. לא תיארתי לעצמי כמה פעמים בחיים שלי וכמה כל החיים התנגדתי לעניין שאני דור שני ושאני שייכת לעניין הזה. ורק דרך זה, דרך ההצטרפות לטיול ודרך ההסכמה לבוא ולהתחבר שם למקומות של אבא, נתתי את חלקי, את ההסכמה שלי להודות בזה שאני חלק מדור שני ושיש לזה משמעות. רציתי לראות את העולם שסבא שלי חי בו, רציתי לראות את העבודות שהוא יצר, רציתי לנגוע בהם, רציתי לחוש אותם, רציתי להתחבר לעולם הזה שבאתי ממנו, להכיר אותו, להתקרב אליו, לראות אותו, לנשום אותו. בגיל מאוד צעיר ביקשה המורה שלי בכיתה ג' זה היה, לשאול בבית אם ההורים שלנו באו מהשואה, עברו את השואה. לא ידעתי על זה שום דבר. באתי הביתה ושאלתי את אבא, וכששאלתי את אבא והסתכלתי עליו למעלה כי הייתי קטנה, ראיתי שהעיניים שלו מתמלאות בדמעות, והוא אמר, כן, וזהו, אני לא יכולתי לספוג את העצב, והחדר הזה נסגר. ולא נפתח עד היום הזה. בעצם זה שהסרט נוצר זה במידה מסוימת באחריותי, בגלל שאני זאת שמחקתי את הקלטות. היו קלטות שהקלטנו את שלמה מדבר כמה שעות על מה שעבר עליו, ואני באבונותיי רציתי לשכפל אותן, במקום לשכפל מחקתי, וכך נולד הסרט. ואנחנו בדרך צפון מערבה של המדינה. אנחנו נוסעים לסצ'ל, ששם אני נולדתי לפני 73 שנים, במזל טוב. מה שמביא אותנו לשם זה שיום אחד הצעירים החליטו שהם רוצים לראות את המקום. רוצים לראות מאיפה בא אבא ואמא. נוהגים לקרוא לזה מסע שורשים, אני מתקומם נגד הביטוי הזה, זה לא מסע שורשים ולא בקיר. אמרתי לנעמי, את תראי עולם שונה לחלוטין. ונעמי אמרה, אתה חי בעבר. הדברים משתנים. מאז שאתה מכיר את זה, עברו, אני יודע כמה זה היה אז, 35 שנים. מה אתה חושב, שהדברים לא משתנים? אמרתי לה למשל, אנחנו נגיע לנהר ותראי איך שאנשים קופצות בתוך הנהר. ונעמי אמרה, אתה מדיין לך דמיונות. ואז השתמשתי עם הביטוי ואמרתי, אני עזבתי את המקום הזה בשעה 12, ואילו כשחזרתי בחזרה, מתברר שזה לא 12 ורבע,
זה רבע לפני 12. אנחנו הגענו כרגע לסצ'ל, ואילו לא בא את לבן זה, היינו פשוט עוברים ולא הייתי מרגיש. אנחנו הולכים עכשיו לבית הקברות של סבתא. סבתא נפטרה ב-1939. ואלוהים מנע ממנה את מה שהוא נתן לנו. היא, לעת הזאת שזה קרה לנו, היא כבר הייתה 5 שנים אחרי שנפטרה. סבתא הייתה בת 60 בערך שנפטרה? סבתא הייתה בת 62 לעת פטירתה. פה, איפה שאנחנו הולכים, זה היה דרך שהיו עולים עם סוס ועגלה כאשר רצו לשים מצבה. פשוט לא הייתה דרך אחרת. אני זוכר, חבר'ה, אתם בסדר שם? תתמכו אחד בשני. ואני זוכר כאשר אבא עלה פה עם הסוס והעגלה, עם המצבה בשביל סבתא. באותם הימים היה נהוג פה, את המצבה לא שמו חודש אחרי הפטירה, עד כמה שאני זוכר, עשו את זה אחרי שנה. כן, הדרך פה תמיד הייתה קשה, וארבע גברים תמיד לקחו את האלונקה הקרויה מיטה, שם היה ביתן. ביתן הטהרה, משם לקחו את הנפטר, את הבר מינן, ולהביא אותו להנה עד לקבר שלו. פה יש לנו הזדמנות לראות איך זה היה נראה, אם כי אני רואה שרוב האבנים, מה שקיים, הכל נמחק. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שאני חושב שאימא אילו הייתה יודעת שאנחנו באים לפה זה בוודאי עושה לה טוב. אסתי, תקריא תהילים. אזכרת נשמות, מזמור לדוד. אדוני רואי, לא יחסר. בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. מה אני אגיד לכם? סבתא, אני רק רוצה להגיד לך שהנכדים שלך באו לבקר אותך מארץ ישראל. הרבה פעמים דיברת על ארץ ישראל. ותמיד גם רצית שאם אחת נגיע לשם, אני זוכר מה שהיית אומרת בקשר לכל הדברים הללו. עובדה שבאנו לבקר אותך מרחוק. מרחוק, אבל לא מספיק רחוק בשביל שנשכח אותך. לעולם לא נשכח אותך, סבתא. במשך השנים רבים הלכו, גם קטנים, גם מבוגרים,
לאחרונה שאני אצטרפה עלייך. אני מקווה שתיפגשו. ואם תיפגשו, שתספר לך מה קרה. נוחי על משכבר בשלום, סבתא. אני פשוט התחברתי למשהו שלא ידעתי מה חסר לי, זהו, זה פה. זה משהו כזה שממלא אותי. מדהים, מדהים. חבר'ה, איפה שאנחנו עולים, בסמטה הזאת לא היה גר אף יהודי. אבל מה? בקצה השני של הסמטה, בקצה השני, איפה שאנחנו נפנה ימינה, בצד שמאל, עמד בית גדול של יהודי, ושם היו עושים את המצות של פסח. ואני עבדתי שם. מימים ימימה, מצות של פסח, זה היה שם. מסתבר, הם מכירים אותי. והם הכירו את סבתא, הכירו את סבא, רצו לדעת איפה אני גר, ואיפה אתה חי, אם אני אמריקאי או משהו אחר. אני קצת שמחתי שהיא שאלה, כי זה נתן לי אפשרות להגיד לה ברוב גאווה, אני חי בין יהודים. אני חי בעל של יהודים. ושמחתי עוד יותר כשהיא אמרה, ישראל, היא שמעה, היא יודעת. חכו, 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 חכו. חבר'ה, תראו, כאן, בדיוק במקום הריק הזה, היה בית כנסת.
כן. כאן, בדיוק במקום הזה, היה בניין בית כנסת. וכל השטח הזה שאתם רואים, גדרות ועצים, זה לא היה קיים, זה היה שטח אחד ענק. בשניים. הראיתי לכם שם אחת, פה היה השני. לא, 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 שום ספרדי, שום בטיח. היה בית הכנסת הגדול ותלמוד תורה. פה היו עצים, תפוחים, ואנחנו היינו זורקים אבן. תפוחים נופלים ואנחנו אוספים. אם זה לא היה טוב מספיק, שבדנו לוח בגדר, היינו נכנסים. הזקן מהי, משם, היה צועק, יהודים ארורים, שוב שברתם את הגדר, אבל עד שהוא הביא את עצמו עד להן, אנחנו מלאים את הכיסים וברחנו. הנה הגדר, שמרתי לכם. ענפים כלואים מעצי מחט. אתם רואים את צורת העבודה? גם זה נראה מאוד מאוד ישן. קדימה, אפשר ללכת הלאה. יש לנו הסבתא האלה, למה? גם של ליווייס, זה מותג. די, די, יולי צין מינטי פרסטה. יולי צין מינטי סיגור. שיקן דה... תמיני משקיע, אתה תמצא. דה סיגור. אלה נעליים שנוגעות בנהוגות כאן, עושים אותם לבד, לוקחים מלבן, חותכים מהמלבן שתי רצועות, מקפלים קדימה, ולאחר מכן סוגרים עם אותה הרצועה שחתכנו מהמלבן, ולאחר מכן, בשביל שיקבל צורה, עושים עוד כמה חורים ומותחים, והנה, עכשיו, איך קושרים עם הסרוכים השחורים האלה? ככל שיש יותר סרוכים, סימן שהיא יותר עשירה ויכולה להרשות לעצמה. העניים, אין להם כל כך הרבה סרוכים. יש תפוס לפרומוס, שישי גרצ'י, או השעת שבע. גרצ'י, מר גלפל. המקווה היה ממש בקצה הסמטה. המקווה הייתה. ממש בקצה הסמטה. לך תדע עכשיו איפה היה קצה הסמטה. כן. לא פרונטו, מרגע, יאי מרגע, שמתי את זה. מה, יש לבעי עקומה? נו, צ'י פוסה נאונטרו, תיאטה. המקווה הייתה פה, הוא סתם את הבור עם אבן. כאן היה עומד בית המטבחיים הכפרי. זה היה פה סירחון שאלוהים ישמור. זה היה לא כל כך קרוב למים, קצת אופוס ביפוצים נפוי. היה מסריח שזה אנחנו היינו רופצים פה, הילדים לראות איך ששוחטים, ואיך שחותכים ובוטים ומנפחים את הריאות ובודקים אם יש משהו. זה היה אנומי, אני אומר לך, זה היה פשוט פנטסטי. לא היינו זזים מכאן. כן, אבל, והנה הוא זוכר, הוא אמר לי, היה פה בית מטבחיים, קושר שטרייף. אבל מה, אני רוצה להגיד לכם, יש התקדמות. יש לה מגפי גומי. לאמא שלי לא היו מגפי גומי.
זאת גם העצמדה, גם מגיע גם לך, מגיע גם לך. זאת טטיאנה. טטיאנה. היא לא מוכרת דבר. היא טובה. היא גם לא טובה. דרשה צמר ופשטן ותעז בחפץ כבד. נתנה ידה בפלך, זה פלך. פלך. כן, בפלך טובים, זה קישור? כן, קישור, בפלך. שואל אותם מי זאת אותנו לפני 7 שנים. שואל אותם מי זאת אותנו. יודי? יודי, שם היפד. נו, אתה אפוס קפיטן, קישור ליון, קפיטן דל הרזרב. האיש הזה היה שכן של סבא הרבה הרבה שנים. הרבה שנים. ו... הוא היה הילד הכי קטן במשפחה שלהם. האיש הזה, אחרי המלחמה, קנה את הבית של סבא. הוא פירק את הבית והקים בית חדש מאותו העץ עצמו. אנחנו הולכים עכשיו לחצר ואנחנו נראה. ולא יפה שאנחנו מעגבים אותו בגשם. בואו נלך איפה. לא, זה הבית של המשפחה, של האיש שדיברתי איתו. הנה, כאן, זה היה החצר פה. זה היה נראה אחרת, הוא הקים בית אחר, שם בפנים, האיש שעושה. פה היה גן גדול, ירק, גן ירק. בבקשה, אתם יכולים לבוא ולראות מה זה הפול. פה הוא בדיוק עמד הבית של סבא. קף מוס. שיט שיט? יהיה עושה יהיה עוד... שם. אתה לא יכול. לא. אסתה. אתה יכול לטרטר מישהו אחר. שעקומה ברוק סונדץ. דץ עם אפה במותה. באמת, ממש טובים. הוא מוציא את הסוסים מהמקום. ושתסייר. אל תעמדו שם. הנה, זה סוס ענק. אתם רואים? בלגי אולי. אולי, אולי. לילה. יש לך קצת רזיל? יופי, עכשיו היא מסכנה ודי. חוץ לי, חוץ לי. חבר'ה פה, הוא מראה לנו דבר שסבא בנה. הצרה היא שקשה מאוד לראות משהו, אבל זה היה סורק צמר שסבא בנה בשבילם. זה לא זה, זה לאחר שהצמר סורק כאן, פה היה מין, הנה תסתכל על הדבר הזה, זאת הייתה המיטה. הנה, שים פה יד. הנה, אלה מסריקי הברזל. אלה סבא עשה, מסריקי הברזל, אלה עשה. אבא, סבא, במו ידיו בנה את כל הסיפור הזה. זאת, זה היה הטלטל, שזה הלך להנה ולשמה. פה זרקו פיסות צמר פנימה, והצמר נזרק החוצה סרוק כמו צמר גפן. זה בכוח? כן, זה סבא בנה. בכוח המים. זה הונה בכוח המים. כן, יפה, זה בדיוק, זה האותנטי, את זה אתם יכולים לראות בכפר גלעדי.
בחצר תל חי אפשר לראות את זה, והנה פה אתם רואים את זה חי לפניכם. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה קיריים שהם בנויים, ועם הפלטות למעלה, שזה תמיד היה תוצרת קרופ הגרמנית. כך עשיתי הכרה עם קרופ. מה אתה אומר? וכאן יש תנור קטן, שזה יכול, אם מדליקים את האש קצת יותר בפנים, זה יכול לעפות. שונג'ה הצפקות פה, הנה. יש, הנה, הוא רק מחמם פה. כן. זהו. אני מבטיח לכם שהם לא קנו את הכיסא הזה, הם סרבו את זה מאיזשהו מקום. מאחינו בני ישראל. כמה פעמים שאנחנו ישבנו פה על הספסלים האלה? על הספסלים האלה ישבה אמא ואני לא פעם. פה ישבנו וחיכינו שזה ייגמר להיתכן. שהגרעינים ייתכנו ושזה יהיה קמח ושניקח ונלך. אז באים ויושבים פה. רואים שהיו הולכים לישון על הפריפצ'יק של הזה. הפריפצ'יק הוא כאן. זה? זה היה הרבה יותר גדול, הרבה יותר מרשים, ולא... סליחה, הפריפצ'יק זה זה. הפריפצ'יק זה זה. אז הולכים לישון לפעמים? לפעמים, אבל את מתכוונת שישנו על התנור. כן. על התנור זה זה, זה פה. כאשר עושים לחם, זה חום אימים כאן. אז זה, וזה הרופא הטוב ביותר כאן שכואב הבטן. עולים למעלה, הבטן מחממת. שלמה, מי הייתה ילד השלוח? לא יודע. יהו, יהו נועה ובזוטה שעת שבע, שיהיו... זה כל המקצן שלנו, אתה יודע? זה כל המקצן שלנו. אני עוברת את הנער. משפך ענק, משחררים את המים, תראו איך שזה מסתובב. הגלגל הזה הוא חלק מסריקת הצמר, כן. זה סבא? לא, זה סבא לא בנה, אבל זה מה שסבא ידע לעשות. הגלגל הענק היה שם בקצה תמיד. ב-1944, היה בדיוק שבוע ימים אחרי פסח, הגרמנים עזבו את כל היהודים והכניסו אותם לבית הכנסת. הראיתי לכם שם את בית הכנסת בסצ'ל, ואתם ראיתם שיש שם את הסמטה הזאת, איפה שהסברתי לכם, שלקחו אותי לחדר. שם, בנקודה הזאת, היה מקום ההתארגנות לקראת היציאה ברגל להנה. היינו מלווים בשומרים הונגריים. ולקחו אותנו וצעדנו להנה באותה השבת לפני הצהריים מסצ'ל עד להנה ברגל. צעירים וזקנים עם פקלך להנה באנו, ובמקום הזה חילקו אותנו למקומות והצרפו אותנו למשפחות שבמקום. אנחנו לא היינו הראשונים. מהכפרים שמצפון לנו כבר הספיקו להגיע מקודם. בכל אופן, כאן בילינו שלושה שבועות עד שיום אחד לקחו אותנו והעבירו אותנו הלאה. וכאשר הגענו לתחנת הרכבת, זה כבר היה ערב. זה היה מפגש אחרי יום שלם. רבותיי, היה אפשר אז. סלע יכול היה להתבקע מבכי הילדים. כאשר הם... פגשו שוב את אבא אחרי יום שלם שלא ראו אותו. ומשם הרכבת נסע כל הזמן. נדמה לי שזה היה יום שני בערב, אם אינני טועה, ונסענו עד יום חמישי בערב. אבל ייתכן שזה היה יום ראשון.
אינני זוכר בדיוק. אינני זוכר תאריכים, אבל אחותי אמרה לי שזה בספירת העומר מם. מם לספירה. כאן היה אז בער. היה צריך לקשור דלי ולעלות מים. ובצורה כזאת, כשעומדים מסביב אלפי אנשים, כל אחד רוצה לזכות מים, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם מה זה היה כאן. זה היה הגהנום בהתגשמותו, במקום הזה פה. פה במקום הזה. שם הייתה הפעם האחרונה שראינו מישהו. אני עוד ראיתי פעם אחת את ישראל, האח של רבקה, באושוויץ עצמה, ראיתי אותו, ואחר כך הוא נעלם לי. ראיתי אותו, ראיתי את שני האחים שלי היותר קטנים. הם היו שלישייה יחד. ואז הם נעלמו לי מהעיניים, ויותר לא ראיתי אותם. בנות בקר היו בהם אשנבים. האשנבים היו עם חוט תיל חסומים, והתיישבנו אחת דחוס, אחת כלפי השני, עם ילדים, עם מבוגרים. והרכבת יצאה לדרך איפה בלילה. אולי בתשע בערך, אינני יודע. ונסענו מפה עד אושוויץ. ונסענו והגענו לאושוויץ. למעשה זה, אומרים אושוויץ, זה היה בירקנו על יד. אנחנו הגענו לבירקנו ביום חמישי בערב, מאוחר. היינו, מיום שני בערב עד יום חמישי בלילה. הגענו למקום. כל אותו הזמן לא קיבלנו טיפה אחת של מים יום אחד. היו רק מקומות מסוימים שהרכבת עצרה, ופה ושם אדם העיז, היה לנו דלי. נתנו לו את הדלי, והוא יחזיר דלי, הוא חזר עם הדלי ונתן דלי מים. היו כאלה שסרבו. סרבו לעשות את זה, פשוט סרבו. ובמקום אחד, שזה כבר היה בפולניה, כאשר ביקשנו מים, הוא הראה לנו כך. והגענו לבירקנו, הקרונות נפתחו, אנשים משונים עם בגדי פסים פרצו פנימה והתחילו לצעוק החוצה, החוצה לא לקחת שום דבר, יוצאים החוצה. לימים התברר שאלה היו יהודים. הם נקראו בפי הגרמנים זונדרקומנדו. הם היו צריכים לטפל באנשים שמזה מקרוב הגיעו. השארנו את הכל, ירדנו מהקרונות. היה בגטו אדם אחד, שהוא גר על ידינו, שהוא היה נכה, והוא הלך על שתי מקלות. אותו אדם שהוא היה איתנו, הנכה, והלך על שתי מקלות, והוא לא היה זקוף, הוא לא היה הולך זקוף על שתי מקלות. הוא היה כפוף, מאוד כפוף, בתוך שתי המקלות שלו. גרמני אחד לקח לו את המקלות, העיף לו את המקלות, והאיש המשיך איכשהו לדדות, אבל בלי כיוון, בלי שליטה על גופו. לפעמים הוא רץ, לפעמים הוא מסתובב לכיוון אחר. היה כל כך מסכן, ואי אפשר היה לעשות שום דבר. בסוף של הדבר הוא נתקל בפס רכבת ונפל. זהו. סדרו אותנו בשורות. היה גרמני שהפריט נשים לצד ימין וגברים לצד שמאל. זאת הייתה עבודתו כל הזמן, הלך לאורך השורה, נשים לכאן, גברים לכאן. היינו יחד.
עם האחים היינו יחד. היה אבא, היה האח השני ששמו היה חיים דוד, ישראל, דוב, קראו לו בל, ויוסף. ואני עצמי, כולנו היינו יחד שם, הם היו קצת מאחוריי, אבל אבא ואני עמדנו קרובים מאוד אחד לשני. ואז עבר גרמני, והוא מדי פעם, הוא הוציא מישהו מהתור ואמר לו לרוץ לכיוון מסוים. בשלב מסוים הוא הוציא גם אותי ואמר לי לרוץ. אני הלכתי, אבא נשאר בתוך התור. זה היה הפעם האחרונה שראיתי את אבא, יותר לא ראיתי אותי. שני אחים למעשה כן ראיתי. הם הכניסו אותנו לתוך חדר ששם היינו צריכים להתפשט. היה חדר לא גדול ולא היו הרבה אנשים שם, היינו מעטים דווקא, ופתאום הגרמני הכניס שלושה ילדים. מתוך זה היה שני אחים שלי והאח של רבקה, ישראל, הכניס אותם. וכאשר התחילו להתפשט, הוא לקח אותם והוציא אותם החוצה. וזהו, יותר לא ראיתי. התפשטנו, עשינו מקלחת, קיבלנו בגדים, בגדי פסים. את הבגדים שלנו לא ראינו יותר, רק את הנעליים. היינו רשאים לקחת וחגורת המכנסיים. כל היתר יותר לא ראינו. הביאו אותנו לצריף ענק. נתנו לנו מיטות, שזה לא היה בדיוק מיטות, אלא היו דרגשים, ואני לא יודע כמה, 10, 12, על אותו הדרגש. בשום דבר, לא מזרום ולא סמיכה ולא כלום. מהצריף, איפה שהביאו אותנו ואיפה ששיקנו אותנו, זה היה בדיוק מול המאה השינה. ויצא משם אשן שחור וריח שלא ידענו בדיוק, שלא ידענו בדיוק מה זה, אחר כך ידענו. היה ריח בשר שרוף. וכאן ששאלנו אנשים, מה זה צריך, מה זה? אז הוא היה פולני, יהודי, אמר, אלה ההורים שלכם שמתגנים אותם עכשיו. נדחפתי לסנדלריה, והצלחתי גם להישאר שם. וכל החודשים עד הסוף, אם נאמר מאוגוסט, עד סוף הסיפור, לא סבלתי מחסור, והייתה באפשרותי לעזור לכמה אנשים אחרים שהם היו מקורבים עליי, אם זה היה עם לחם, אם זה היה עם צלחת מרק, ובמקרה אחת לפחות היה אדם מבוגר שהכרתי אותו מהבית, היו לו ילדים בגילי. הצלחתי לקנות לו זוג נעליים שלא היו לו. על ידי זה, בשביל הנעליים, שילמתי איזה אי אלה מנות של מרגרינה. החורף עבר, זה מתקרב, שומעים מדי פעם חדשות, האמריקאים מתקרבים, בוכנוולד, איפה שהיינו מקודם, היא כבר בידי האמריקאים, שום דבר לא מוסמך, שמועות הולכות ובאות, והיה יום אחד, יום די יפה, שכמו שיכול להיות במרץ, לפעמים, וישבתי על אבן אחת, ביום ראשון אחת, עם לייב פידרמן. אנחנו היינו יחד כל הזמן, ומדי פעם בפעם, הצלחתי לתת לו פה ושם קצת לחם, פה ושם קצת מרק. ואז הוא אומר לי, אתה יודע, אני עשיתי מצות לפסח.
ושמרתי לך מצה. אמרתי, מצות לפסח? הוא אומר מצות לפסח, אני רואה לפניי, תנור, המצות. מה המצות לפסח? איך עשית מצות לפסח? אז הוא אומר, הצלחתי ועשיתי ושמרתי לך אחת. ואז הוא הוציא מכיס נסתר, מין מטלית, פתח אותה והוציא משם מצה בגודל של חצי שקל שלנו. הוא אמר, הנה, זה כזית, ואתה רשאי לברך על זה, על אכילת מצה. והוא נתן לי את זה, אני ברכתי על אכילת מצה, והוא אמר, אמן. אז שאלתי אותו, איך עשית את זה? מאין לקחת את ה... הוא אומר, אתה זוכר, עברנו שם בתחנת הרכבת, ושם הייתה חיטה. כתבתי, קשרתי את זה לתוך מטלית, שמרתי על זה תמיד. היה לי מרבו, והצלחתי, ואז מאחתי את זה עם אבן, ועשיתי. ולא אפיתי על אש, היה יום יפה, שמתי על אבן חמה מאוד, וזה קצת התייבש, זה לא אפוי בדיוק. זה רק קצת התייבש, וזהו. איך היו המצות שיצאו ממצרים? אותו דבר. זהו, זה היה לייב וידרמן, זכרונו לברכה, יהיה זכרו ברוך. לא ראיתי אותו יותר. פתאום צעקות ורצים, הולכים לכיוון השער, האנגלים נכנסים. אף אחד לא ימים בזה. פתאום פרץ ג'יפ פנימה, ובג'יפ ישבו ארבע אנשים עם סרטים אדומים על השרבול ו-MP, והם נשאו סטנים ומתנפלים עליהם ומחבקים אותם, והג'יפ הוכרח לצור, לא יכול את זה. והאנשים האלה הם ממש בסכנת דריסה. בסוף היו יריות באוויר, אז קצת פינו את הדרך, וכאן התחילה הנקמה, תפסו את האס-אס, האלה הצילו אותם איכשהו, כאחרת היו עושים בהם שפטים. ראו, עלו על הג'יפ ונסו הלאה. אנחנו נשארנו, עשו שפטים בגרמנים האסירים, שהם היו הקאפואים והאחראים על הבלוקים, ועשו צרות ועיקו, אלה הומתו. הם פשוט, חלק מהם הומת באבנים ובמכות. עברו, הג'יפ הסתלק, עברו שלושה ימים, וכבר התחלנו לא להאמין שראינו בכלל שהיה שחרור. אולי בכלל חלמנו את זה, אולי זה בכלל לא היה. כי לא ראינו, שום דבר לא קרה. כנראה שזה היה פטרול מוקדם. ראה המחנה, פרץ את השער, נכנס פנימה, ראה והסתלק ודיווח. וגמרנו. ורק כעבור שלושה ימים התחיל לזרום הצבא פנימה, והתחיל להיות משהו, התחיל להסתמן משהו כסדר. אצלנו זה הלך מאוד מהר, כי אלה היו בתים שהיה ניתן לנקות אותם. הם הכניסו גרמנים אזרחים, ואלה עבדו ימים שלמים עד שהמחנה קיבל קצת צורה, והתחיל לבוא גם קצת אוכל. תוך כך שמענו פתאום שלא רחוק, 15 דקות הליכה, מכאן יש מחנה נשים ויש הרבה מהונגריה. אני אז נחשבתי להונגרי, כי באתי מכיבוש הונגרי. שלמה, אלי ואני לקחנו את הרגליים יום אחד והלכנו לכיוון המחנה. ואנחנו נכנסנו פנימה, ואז נכנסנו לצריף.
היה צריף, נכנסנו. ג'ני הייתה שם. והיא ראתה אותי, היה לה שיער קצוץ, וכולם קצצו את השיער דרך אגב. היא הייתה מאוד חלשה, הייתה חולה בטיפוס. מה אני אגיד לכם? התחבקנו, נשקנו. לא יכולנו להיפרד אחד מהשני. סיפורים וסיפורים. את ג'ני לא ראיתי הרבה זמן לפני אותו יום בסצ'ל שלקחו אותנו, כי היא עזבה את סצ'ל והיא הייתה אולי שנה, אולי קצת פחות, היא הייתה בבודפסט. אותה לקחו מבודפסט, וכאן הפגשנו. ואז היא התחילה לשאול על ההורים ועל זה ועל זה. מה יכולתי להגיד? הם אינם. היא ידעה טוב מאוד, ידעה כמוני, היא הייתה באושוויץ. ושם גם החלטנו שאנחנו לא חוזרים לרומניה, לא חוזרים לסצ'ל, אלא עולים לישראל. אבא שלי אף פעם לא... הוא סיפר לנו רק דברים טובים. איך נפלו למים. סיפורים שנוכל לצחוק מהם. ורק עכשיו, בעקבות בלה ואסתי, שהם בעצם הרגישו שחסר להם הרבה מאמא, באו אל אבא ובעצם פתחו לנו דלת מאוד מאוד רחבה, חדר שהיה סגור. אנחנו קוראים על שמות, כאילו שאנחנו איזה שם נרות זיכרון. וזה גם כן דבר שלא אהבתי. אני לא אהבתי, לא אהבתי את השם שלי. אני לא יודעת, בלה, אני מניחה, גם כן לא אהבה את השם שלה. ועוזי, לעוזי לא בעיה, כי את עזריאל הפכו לעוזי, עשו ממנו שם ישראלי. אז אולי לא הייתה לו בעיה, אבל מה זה סמדר ונירה לעומת אסתר או אסתלה, ובכלל, עכשיו נזכרתי שאם הזכרתי לבלה, פתאום עלה בדעתי בהמראה אחרי הטראומה של ההמראה. שאימא שלי הייתה קוראת לי אסטרוצל, והסבירה לי שסטרוצל זה זר פרחים. אני חייב להודות שאני די שואל את עצמי, למה ליד הקבר של סבתא כל כך התרגשתי, כאשר כולם נוכחים באזכרות של אימא, ואני לא מתרגש ככה. אני חושב שזה מתקשר, זה מקבל אצלי משמעות יותר רחבה העניין הזה, משום שאני מרגיש מאוד עמוק את הנושא של השואה, ואת העובדה, שאם סבתא, אם ההליכה הטבעית של סבתא, למעשה, מאז, למרות שזה לא היה בדיוק אותם שנים, מאז המשפחה שלנו עברה את כל המערבולת של, של, של הרצח ושל ההרג, והיא כאילו האחרונה שהלכה לעולמה בצורה מסודרת, בדרך הטבע. זה מתקשר אליי גם לתחנת הרכבת, שתחנת הרכבת מבחינתי משמשת משפך. כי כל הקהילה הגדולה הזאת שהייתה בכפר, עם חיים יהודיים מלאים, ולא רק בכפר, אלא בכל הסביבה, חיים יהודיים מלאים של יום-יום, של הליכה לבית הכנסת, של שבת, של חג, של סדר פסח, של הכל, פתאום הכניסו את כולם למשפך והוציאו אותם דרך הפתח הצר של המשפך אל הרכבת ממנה למחנה ההשמדה. ובבת אחת זמן, ביום אחד, כל הקהילה הזאת שחיה חיים מלאים לגמרי, התחתנו, ילדו, שמחות משפחתיות, מוות טבעי, הכל היה חיים רגילים לגמרי, ופתאום בתוך ימים ספורים הכל ההישג הזה נגמר, והעלו את כולם לרכבת ודי. מסתובבים לי שני משפטים בראש משירים, בעצם כן כולנו רקמה אנושית חיה, וכאילו נרקמנו אחד לתוך השני. הילדים האלה גם רקומים בתוך הרקמה הזאת, אלה הזרים האלה שנמצאים שם ונפגשנו איתם, הם מהווים איזושהי פתאום מין
אני לא יודעת איך להגיד מראה, אבל הם מהווים איזה משהו שכאילו גם הם השתרשו שם וגם אבא שלי יצא משם. גם אני יצאתי משם, פתאום אני תפורה שם גם כן. הולך מאימנו מה שהוא אומר בנו מה שהוא נשאר איתו עשינו את זה, אכן עשינו את זה, ועכשיו צריך להשתדל להירגע ולהיכנס בחזרה למסלול החיים הרגילים.